אהלן, אני נאור מפורטל הרווקות. שלום רב, אני צחי אפרתי, אני מנהל שיווק בספיריטס פרישפון. שלום, אני עורך דין גיא אופיר ואני בעלים של משרד עורכי דין. נתחיל מהסוף, אני היום במקום הראשון במילים מסיבת רווקות, מסיבות רווקות. היום אני יכול לומר ש70% מהגיוס לקוחות של המשרד שלי נעשה באמצעות האינטרנט, כן, באמצעות גוגל, ועבודה קשה ומעולה של צוות אקסטרה. היקף הכניסות לאתר, היקף הפניות לספה שלנו, גדלו כמות הטיפולים אצלנו במקום. אני מאוד מאוד מרוצה מ-SEO אקסטרה, הם עשו עבודה נפלאה, עמדו בכל היעדים שהם הציבו לי ואמרו לי ולוחות הזמנים. אני שמח להמליץ בחום רב על אקסטרה קידום אתרים. מדובר בחבר'ה מקצוענים אמיתיים בתחום האינטרנט, ובנוסף לזה הם אנשי שירות מדהימים שאני בטוח שיתנו לכם מענה לכל שאלה שתרצו ותשאלו, הם תמיד יהיו שם בשבילכם, ממליץ עליהם בפה מלא. אני מאוד מאוד מרוצה.